אילנית מגלה את האור. כתבה ריקי זקן. בעולם החושך גרות צלליות, שחורות מתגלגלות, מטפסות על קירות, תרות אחר האור. שם גרה גם אילנית, ילדה חמודה וסקרנית, ילדת צללית. בין כוכבים מטיילת, על האור מרחוק מתבוננת, מתקרבת ונזהרת, עם האור אילנית משחקת. ואילנית רוצה באור לגעת, אך בכל פעם אילנית מתקרבת והאור נעלם, פשוט וככה הוא קם ויותר לא שם. יום אחד בשביל החלב מצאה אילנית מפתח זהב, לא שייך לחתול ולא לארנב. את המפתח לקחה אילנית, הניחה בתיבת הנגינה ליד הרקטנית והלכה לישון. חולמת כיצד תתעורר מחר לחפש את האור אשר בו כל כך רוצה לגעת. האור אשר בכל פעם שהיא מתקרבת הוא נעלם, פשוט וככה הוא קם ויותר לא שם. אילנית על האור חולמת, כמעט נרדמת, ולמיטתה מתגנבת מנגינה מוכרת. תיבת הנגינה פתוחה, הרקדנית מסתובבת. ומפתח הזהב, היכן הוא עכשיו? אילנית בחושך אינה מצליחה, כמעט שבוכה. אילנית הקטנה אינה מבינה, לפתע מבחינה. באור קטנטן, אור זוהר בפינת החדר, אילנית מתקרבת והוא מסנבר. ואסור לה לגעת, אם היא תיגע הוא ייעלם, והאור במפתח לאן הוא לוקח? האם למקום שמח? אילנית, ילדה אמיצה וסקרנית, ילדת צללית, הושיטה ידה, ביקשה מהאור שישב לידה. החושך סביבה החל מתפזר, האור נעשה זוהר יותר. אילנית התבוננה כלא מאמינה. מה שמפריד בין עולם החושך לעולם האור זו קרן אור דקה ושקופה, אשר מרשה לעצמה להיות חשופה. בעולם החושך גרות צלליות, ורק ילדת צללים אחת הצליחה לגעת באור. והיא מספרת לכל, אם היא הצליחה, גם אתה יכול.